מה שאני הולך לדבר איתכם היום בקצרה, עצרו לי את הזמן, זה על סימטריה בטבע וכיצד היא נשברת. טוב, בואו נראה שאני צריך להעביר. למה זה לא זז? נפוח עצים. תודה. אז זה לגבי סימטריה. סימטריה באופן עקרוני נמצאת בטבע בהרבה מקומות. אתם ישר רואים פה מה שנקרא line symmetry, סימטריה של קו. אם תיקחו קו ותחתכו את התמונה לשניים, אתם רואים שבעלי החיים האלה הם די סימטריים, יש להם סימטריה דו-צדדית. גם פה אתם רואים עוד דוגמה של הטבע, של סימטריה, שיש לך שוב נקודה שאם אתה עושה קו, מעביר קו באמצע הדוגמה, יש לך סימטריה. גם התמונה המפורסמת הזאת של ליאונרדו דה וינצ'י מדברת על ה-human symmetry. הוא מצא איזה שהם סימטריות ויחסים מיוחדים שנותנים סימטריה לאדם, וגם אנחנו בעצם די סימטריים. אם תסתכלו עלינו מבחינה חיצונית, לא פנימית, אם תחתכו איזשהו קו, אני סימטרי. כמעט סימטרי, לא באופן מוחלט. הנה, גם באדריכלות אתם רואים סימטריה די פשוטה למעשה. כאן אתם רואים שוב סימטריה. מי שתכנן את זה, תכנן את זה באופן סימטרי. צד שמאל וימין, אם אתה חוצה את התמונה, הם סימטריים, הם זהים. כאן אתם רואים את אותה תמונה, אבל בסימטריה אחרת, שנקראת סימטריית שיקוף. כי מה שאתם רואים פה זה מול האגם. אז אתם רואים שהחלק העליון והתחתון סימטריים עקב מעבר של קו שיקוף. מיד אני אסביר לכם קצת אלמנטים של סימטריה. גם מגדל האפל הוא סימטרי. יש הטוענים שסימטריה זה מקור ליופי. אם אתם לוקחים הרבה אנשים מפורסמים, ופה שמתי שניים, זה עובר אוטומטי די מהר, אבל פה שמתי שניים, אחד פחות סימטרי, כשאתה מעביר לו את הקו, והשני יותר סימטרי. אז גם ליופי, עכשיו זה לא מצחיק, שבודקים דוגמניות על, משמע זאת שמתחתנת עכשיו, בר. דרך אגב, זה יום שבתון היום החתונה שלו, כי זה נהיה פה. אז היום זה החתונה? אז היום היא מאוד סימטרית, בר רפאל. לא. גם באמנות אתם רואים את זה, כאן אתם רואים ציור של אנסי אשר, שאצלו הסימטריה היא קצת יותר משוכללת, כי בעצם יש לו יחידה שחוזרת במרחב באופן סימטרי. זה לא סימטריית קו רגילה, כמו שאתם מכירים, אלא זה סימטריה שהיא סימטריה של העתקה. דרך אגב, יש עוד סוגי סימטריה, זה גם תמונות שלו, נקפל. יש סימטריה שהיא סלילית. מה הכוונה סימטריה סלילית? אם תיקחו בורג, אם אני לוקח מסמר ושם לו תמונת ראי, המסמר והתמונת ראי זהים. בורג לא בהכרח שהבורג והתמונת ראי שלו יהיו סימטריים. יש לנו בורג שמאלי ובורג ימני. עכשיו אתם יכולים להגיד, נו, מה זה מעניין? כאן אתם רואים דוגמה של שני זנים של חלזונות, חלק מהם הקונכייה שלהם היא שמאלית וחלק הקונכייה היא ימנית. והם לא יכולים להזדווג אחד עם השני. רק החלזונות השמאליים עם השמאליים והימניים עם הימניים. אתם רואים את זה שהם לא יכולים פשוט בגלל המבנה של הסימטריה. שום דבר אחר לא מונע מהם את זה. אז בעצם מה עם סימטריה? סימטריה זה דבר מאוד פשוט. שאם אני לוקח איזשהו גוף, אני אעשה עליו איזשהו שינוי במרחב, אני אגיד לכם לעצום את העיניים, אני אעשה איזה שינוי במרחב, תפתחו את העיניים ולא תראו, לא תרגישו שעשיתי שינוי לעצם הזה. זה בעצם פעולת סימטריה. יש לנו פעולת סימטריה שזה צירי סיבוב, מישורי שיקוף ונקודות היפוך. בואו נעבור עליהם במהירות. סיבוב. טוב, יש תמיד סיבוב, אם אני אקח כל גוף ואסובב אותו 360 מעלות, אתם לא תראו הבדל. כלומר, זה אלמנט של סימטריה. יש גופים מסוימים שאתה יכול לסובב אותם, למשל, רק ב-180 מעלות. הריבוע הזה, רק אם אני סובב אותו ב-180 מעלות, אתם לא תבדילו. כל סיבוב אחר, אתם מיד תגידו לי, שינית את זה. ויש גם סיבובים ב-120 מעלות וכדומה. הסיבוב זה אלמנט של סימטריה. ציר ראי. יש לך הרבה גופים שאתה יכול לקחת אותם ולהעביר ציר של ראי לעתיק, ואזי זה פעולת סימטריה, כי אתם לא תשימו לב שעשיתי איזשהו שינוי. אוקיי? אז יש לנו ציר של ראי, ויש לנו עוד אלמנט סימטריה שזה היפוך דרך המרכז. יש גופים מסוימים שאם אתה תיקח מהמרכז ותחליף את כל האלמנטים מהמרכז, לא ישתנה הסימטריה, במקרה הזה לא. אז הנה השיעור הראשון בתורת חבורות וסימטריה, ואחרי שלמדתם אותו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחיל לבדוק לוגו של כלי רכב ותגידו לי איזה סימטריה יש. מישהו יודע איזה כלי רכב זה?
פולקסווגן, יפה. מה הסימטריה שקיים בפולקסווגן? כן? קו ישר, נכון? זה הדבר היחידי שקיים בפולקסווגן, רבותיי. קו ישר, סימטרי. בואו נעבור לרכב הבא. במהירות אין סיבוב, אם אתה מסובב. מה עם BMW? זה BMW דרך אגב. מה קיים ב-BMW? סיבוב, נכון? וגם קווים. יש סיבוב, הנה אתם רואים, אופס, עשיתי סיבוב. וגם קווים, יש גם קווים? נכון? הנה, יש קווים של סימטריה. אתם רואים, אתם תלמידים מעולים. נשאר, קלטתם את עקרונות הסימטריה. יש לה שני צירי שיקוף וסיבוב. מה עם מרצדס לדעתכם? כמה סיבובים, כמה אני יכול לסובב? יפה, וכמה צירי שיקוף כאלה? הנה, מרצדס. קיצרו לי את הזמן, אחרת היינו עוברים לאט לאט. מה עם זה, קדילק? אין, רבותיי, לקדילק אין. אין, מה לעשות, אין. אין שום דבר, אתם לא יכולים להעביר דרך המרכז. אם תעבירו דרך פה, אתם לא מקבלים את אותו דבר, זה הנה וזה הנה ופה, ואז אתם תגידו לי, שיחקת עם זה. ונעבור לאחרון, מבחינתי, שיש לו הרבה סימטריה. זה קשה, הרבה אנשים טועים, מה יש פה? איזה אלמנט סימטריה? רק סיבוב. יש הרבה שחושבים שבאמצע ובצדדים זה שיקוף. אם תעשו את זה, תראו שזה לא אותו דבר. והאחרון, מישהו יודע איזה רכב זה? רייזלר, יפה. פה יש המון, פה אפשר לסובב הרבה. 5 כאלה סיבובים, 72, 144, והרבה צירי שיקוף. אוקיי, עכשיו נתקדם מהר מסימטריה לקירליות, שזה דבר שנקרא ידנות. עם זה רציתי לדבר אתכם על שבירת סימטריה. מה זה ידנות? פעולה מאוד פשוטה, קח כל גוף, תיצור את תמונת הראי שלו, ואז תשאל את עצמך אם תמונת הראי שלו חופפת את, את הגוף עצמו. הנה כף היד שלי, הנה עוד כף יד. אם אני אקח את התמונת הראי, הם לא חופפים אחד על השני. הם לא חופפים. כיסא כן, כף יד לא. אז מה שקורה, יש לנו כאילו גופים במרחב שהם שמאליים וגופים שהם ימניים, כמו כף היד שלי. עכשיו, אתם יכולים לשאול, אוקיי, מה זה מעניין? זה לא כל כך מעניין מבחינה ביומטרית, זה מעניין אם אתה מגיע למולקולות. מתברר שיש מולקולות בטבע, שהן נקראות מולקולות קירליות, שיש להן צורה שמאלית וימנית. והצורה השמאלית והימנית עם תמונת הראי לא חופפת. חומרים כאלה נקראים אננטיומרים. אוקיי? הנה אתם יכולים להסתכל כאן שני תמונות ראי, ועכשיו אני אחפוף אותם לאט לאט, אתם תראו שהן לא חופפות אחת השני. אוקיי, אז יש מולקולות כאלה. מה זה אומר לנו? מולקולות כאלה, רבותיי, קיימות בטבע, וכל התכונות שלהן בדיוק אותן תכונות. השמאלית והימנית הן בדיוק אותו דבר מכל הבחינות. הספקטרום בליעה שלהם, הנקודת רתיחה שלהם, הצבע שלהם, הכל אותו דבר. איפה מתחילה להיות הבעיה? שהם באים במגע עם מערכת ביולוגית. למה? מיד אני מסביר. איך אני מתקדם עם הזמן? 2 דקות, אוקיי. מצטער, קיצרו לי. יש בן אדם פה שנקרא לואי פסטר, הוא הראשון בעולם שהצליח להבין שהוא גיבש גבישים של חומצת יין. והוא הצליח לראות שיש לו 2 גבישים שנראים בדיוק אותו דבר. כשהוא המיס אותם במים, הוא קיבל שכל אחד מהם, אם אתה מעביר דרכו אור מקוטב, אחד מכתב לשמאל ואחד מכתב לימין. כלומר, המולקולות עצמם, אחת שמאלית ואחד ימנית. וואו, אז אתם אומרים, מה זה חשוב כל כך? הם בדיוק אותו דבר. אבל מתברר שבמערכות ביולוגיות, וכאן יש שבירה של סימטריה, במערכות ביולוגיות, כשאני עושה במעבדה ניסוי ומסנתז איזשהו חומר, אני אקבל את המולקולות הימניות והשמאליות בדיוק אותו דבר, אותה כמות, אוקיי? לעומת זאת, כשאתם עושים את זה בטבע, כשאתם הולכים לבדוק בטבע, כל החלבונים שלכם, כל המערכות שלכם, הן משום מה או שמאליות או ימניות. למשל, כל חומצות האמינו בגוף שלנו שבונים את החלבונים, הן שמאליים. למה? אף אחד לא יודע לו עדיין. לתופעה הזאת, וכל הסוכרים אצלנו הם ימניים, המולקולות האלה. בעצם יש לנו כאן שבירת סימטריה, יש לנו הומוקריאליות. אם אני אעשה את זה במעבדה, אני אקבל תמיד 50% שמאל, 50% ימין. כשאני עושה את זה בטבע, יש לי מולקולות שהן משום מה, לא ברור למה, או שהן שמאליות או ימניות. עכשיו, מה מתחילה להיות הבעיה? כשהגוף שלך, שהוא בנוי רק מידנות אחת, מתחיל לעשות אינטראקציה עם מולקולות שקיימות במעבדה, 2 דקות כי זה... 2 דקות?
אתם מעוניינים עוד שתי דקות או להפסיק? הקהל, שם אותי. שתי דקות ואני הולך? תלבד. לא, לא, בואו נתפקח עוד שתי דקות כי אני הבאתי לכם להריח פה משהו. מה קורה? בואו תסתכלו מה קורה. כל המולקולות בטבע, בגוף האנושי, הם רק צד אחד. או שמאליות או ימניות. מה שקורה שאתה מביא מולקולות, הם יכולים להיות, יהיה להם תופעה אחרת. דוגמה, זה יכול להיות טעם אחר, ריח אחר ואפקט אחר. הדוגמה הראשונה הכי נפוצה ליותר בוגרים באיתנו, זה תרופה שנקראתה תלידומיד. זאת הייתה תרופה שנתנו אותה לנשים הרות שהיה להן בחילות בבוקר. מתברר שתצורה אחת הייתה מאוד פעילה נגד כאבים, בחילות וכדומה. התצורה השנייה הייתה קטלנית לעוברים. נולדו דור של ילדים ללא ידיים, ללא רגליים, נקראו ילדי התלידומיד. וזה בדיוק אותה תרופה, שתמונת ראי אחת שלה מאוד פעילה, תמונת ראי אחרת שלה היא, תמונה, היא חומר שהוא מאוד רעיל. דוגמה נוספת, רבותיי. יש לי פה את החומר הזה, למען האמת, לימונן. יש חומר לימונן, צד הימין שלו, הצורה הימנית שלו, מריחה כמו אורנג', תפוזים, צד המולקולה השמאלית, מריחה כמו טרמפנטין. אף טרמפנטין. בבקשה, כך תריחו אם אתם רוצים. אותה מולקולה בדיוק שמאלית, אתם מריחים אותה כמו תפוז, והימנית אתם מריחים אותה ריח חריף של אלכוהול כזה. הנה, אספרטם, אתם מכירים את זה? זה ממתיק טבעי. אה? כן, זה ממתיק טבעי. הצורה אחת שלו, הצורה השמאלית שלו, היא פי 160 יותר מתוקה מסוכר, הימנית שלו בכלל לא מרגישים טעם. עוד דוגמה, זה החומר הזה, אתם יודעים מה זה? מה זה איפרופן? אדוויל. אדוויל, הצורה, אם תיקחו את הצורה הימנית, השמאלית שלו, היא צורה מעולה. זה עורק כאבי ואנטי דלקתי, תיקחו את הימני שלו, אין שום פעילות. אותה מולקולה. כי הגוף יודע לזהות או שמאל או ימין. רציתי להמשיך להסביר לכם איך נוצר המצב של הומוקריאליות, שהטבע התפרקה שיש רק צורה אחת. כי זו השאלה המעניינת, איך נשברה הסימטריה? אין עדיין פתרונות, יש כמה רעיונות, אבל נקצר ונפצר ממני להמשיך. תודה רבה לכם, תודה שנהנתם.